נוזיר דף חוף, אנחנו מתחילים עם השורה הרביעית מלמעלה, מעשה בהילניה מלכה. ראינו במשנה הקודמת מחלוקת בית שמאי ובית הלל. נזיר, שקיבל על עצמו למשל מאה ימי נזירות בחוץ לארץ, והוא השלים אותה. כשהוא בא לארץ, כונסים אותו. אומרים לו, היות בחוץ לארץ זה מקום טמא, אתה צריך לעשות נזירות חדשה. בית הלל אומרים, שהוא צריך לעשות בארץ את כל הנזירות שהייתה לו. אם בחוץ לארץ היה לו 100 יום, גם עכשיו יתחיל מחדש 100 יום. הרבה או פעמים אומרים, לא עד כדי כך גזרו, אלא מספיק לנו נזירות של שלושים יום. אמרה מספרת סיפור בהילני המלכה, שהבן שלה הלך למלחמה, והיא קיבלה על עצמה שאם הוא יחזור בשלום היא תהיה נזירה שבע שנים, וכך היה. ואז היא באה לארץ ישראל, ואמרו לה בית הלל, אז צריכה עוד פעם להיות נזירה שבע שנים, פה בארץ ישראל. שמרה שבע שנים, בסוף השבע שנים היא נטמת, ואז הייתה צריכה עוד פעם לספור שבע שנים, נמצא שהייתה נזירה עשרים ואחת שנה. רב יהודה אמר, אמר רבי יהודה לא הייתה נזירה אלא ארבע עשרה שנה. אז אנחנו עכשיו רוצים להבין את רב יהודה. היא באה יה להוא בשנית מת, ועליב דה בית שמאי. מדובר לפי רבי יהודה שהיא באמת באה לארץ ישראל. אמרו לה, את באה לארץ ישראל, את צריכה להיות נזירה שלושים יום. כמו בית שמאי. התחילה לספור שלושים יום ונטמעה. כיוון שהיא נטמעה, צריכה לחזור על כל הנזירות שלה מאפס. שיכו לאלמי. ואז היא ספרה שבע שנים. בסוף השבע שנים גמרנו. אומר רבי יהודה, סך הכל כמה ימי נזירות היה לה? שבע שנים בחו"ל. ושבע שנים בארץ. והשלושים יום, לא סופרים את זה. היא באה אלוהו בשל נטמת, ועל איבדי בית שמאי. עוד דילמה, רבי יהודה מדבר בשל נתמת. נטמת, ועל בית הילם. זאת אומרת, בסך הכל היא עשתה בחוץ על הארץ שבע שנים, היא באה לארץ, אמרו לה עוד שבע שנים. היא לא נתמת בכלל. אז אם כן, סך הכל יש לה ארבע עשרה שנה. תושמע עלתה לארץ ורוע בית הלל שתהיה נזירה עוד שבע שנים אחרות וכולי ומה כתוב ברב יהודה? לא הייתה נזירה על ארבע עשרה שנה ארבע עשרה שנה הוא? אם אתה רוצה להגיד איסק דטור בשנת מת ועל איבד בית שמאי איך היה צריך להיות כתוב? רב יהודה אומר לא הייתה נזירה על ארבע עשרה שנה? ארבע עשרה שנה שלושים יום מבעי באה אלי הוכחה שבאמת רב יהודה מדבר על איבדי בית הלל תרלי נא מאחי בתוספת משמע שהם לא גרסו את זה בכלל אבל מי שגורס אז זה עוד ראיה תרלי נא מאחי רבי דעמור משום רבי אליעזר שיטת רבי אליעזר כבר למדנו אותה למעלה בדף ו עמוד ב על הפסוק זאת תהיה תורת הנזיר ביום מלות ימי נזרו אז התורה אמרה כי נטמע ביום מלות, אדם שנטמע ביום מלות ביום האחרון שלו אז הוא לא סותר את כל הימים הקודמים עד עכשיו אלא תן לו רק תורת נזיר תן לו תורת נזיר. אז אם תרצה להגיד שרבי ילדה דיבר על איבא דה שמאי, שמה? שאמרו לה, הגיע לארץ אמרו לה לספור שלושים יום. ובסוף השלושים יום היא נטמעה, אז לא היו אומרים לה לספור עוד שבע שנים. הרי רבי לשיטתו היו אומרים לה לספור רק עוד שלושים יום. אז ודאי רבי דיבר פה על לא אלא היא באה לארץ אמרו לה לספור עוד שבע שנים. שבע ועוד שבע סך הכל ארבע עשרה. אומרת המשנה מי שהיו שתי קטעי עדים מעידות אותו. אלו מעידים שנזר שתיים, שתי נזירויות. ואלו מעידים שנזר חמש. בית שמאי אומרים נחלקה העדות ואין כאן נזירות. היות והכת הזאת סותרת את הכת הזאת וזאת את זאת, אין שום עדים. בית הלל אומרים, יש בכלל חמש שתיים, שיהיה נזיר שתיים. כולם מסכימים שפעמיים הוא נזיר? זה הוא חייב לעשות. השאר אולי העדים האלה טעו. לקראת התוספות. שואל התוסוות, ואם תאמר, נשאל אותו, ואם הוא שותק, שתיקה כהודאה דמיה. ויש לומר שהנודר מכחיש כל אחת ואחת. תירוץ אחד. הנה מה אומר תוסוות, והוא אומר, אני יודע. ועכשיו צריך ללכת אחר העדות. פירוש שלישי אומר תוסוות, כששותק, הוא ובאו שתי הכיתות יחד. שפה לא אומרים שתיקה כהודעה. למה? כי בכל, שתיהם סותרים אחד את השני. אז מה אני צריך גם להודות? צריך לצעוק? אין פה. השתיקה שלו זה לא נחשב הודעה באופן כזה. טוב, אומרת הגמרא, מתניתין דלוקיה איתנה דתמיה. רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה אומר, לא נחלקו בית שמאי ובית הלל על שתי קטעי עדים. אחת אומרת שתיים, אחת אומרת חמש. שיש בכלל חמש-שתיים. על מה נחלקו? על כת אחת. שני עדים בלבד. עד אחד אומר שתיים, ואחד אומר חמש. שבית שמע אומרים נחלקה עדות על, אין כאן הצטרפות. ובית הלל אומרים יש בכלל חמש שתיים, ואני אומר שהעד השני יתבלבל, אבל שתיים ודאי יש כאן. עד כאן דברי רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה. אבל המשנה שלנו לא אמרה ככה, המשנה שלנו אומרת שהם נחלקו בשתי קטעי עדים שסותרים זו את זו. אומר רב, הכל מודים במונה. אם הוא סופר, כשהוא מעיד, כולם מודים. מה? אמר לו רב רבך מלך הפריס דמאיקה אמר, היליימה, אחד אומר חמש, ולא שתיים. הוא אומר מפורש, ואחד אומר שתיים ולא חמש. פה במקרה כזה ודאי הכל מקרשי הדודה. ודאי שנחלקה עדותם, אלא אחד אומר, אחת ושתיים, אחד אומר, כשהוא נזר, הוא נזר אחת, ושתיים ואחד אומר, שלוש, ארבע, חמש. שאז מה? שאז אנחנו רואים, כיוון שהם סופרים, מחדש רב, נחלקה העדות. כן, רב מדבר לפי רבי ישמעאל. יש פה כת אחת, ועד אחד אומר כך, ועד אחד אומר ככה. אם הם עונים, כולם הם מודים שנחלקה העדות. שואלת הגמרא, למה באמת? אנחנו נקרא על פי גרסת התוספות. הא, למה לי? למה העד השני צריך היה לחזור ולהגיד, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. השתא יש לומר, חמיר תאמר. העד הזה מעיד שהוא אמר דברים יותר חמורים, שלוש, ארבע, חמש נזירויות. קילטל או כל שכן, לא ברור שבתוך דבריו גם יש אחת ושתיים? למה אתה אומר שזה נקרא שהעדות סותרת, שהאיש הזה סותר, שני האנשים האלה סותרים אחד את השני? בגלל זה חולקים במערובה על רב. עמרי במערובה אין הכחשה במונה, וגם פה יהיה מחלוקת בית שמאי ובית הלל, שלבית שמאי זה הכחשה ולפי בית הלל לא. הדרן הלך, מי שאמר. פרק רביעי. מי שאמר, הרי אני נזיר. ושמע חברו ואמר, ואני. עוד אחד שמע ואמר, ואני. כולם נזירים. כולם קיבלו על עצמם כמו הראשון. אבל אומרת המשנה, הותר הראשון. הותרו כולם, כי כל אחד אמר, אני כאמור. לעומת זה, הותר האחרון. רק האחרון מותר, וכולם אסורים, אמר הריני נזיר ושמע חברו ואמר פי כפי ושערי כשערו אז גם ההוא הרי זה נזיר. אדם אמר הריני נזיר ושמע אשתו ואמרה ואני אז בעלה יכול להפר לתנא אלא הוא מפר את שלה אבל שלו קיים. אם אישה אמרה הריני נזירה ושמע בעלה ואמר ואני אז הוא קיבל על עצמו נזירות והוא גם לא יכול להפר את שלה כי כשהוא מצטרף אליה בעצם כלול פה שהוא מקיים את הנדר שלה, אינו יכול להפר. איש אחד אמר, הרי אני נזיר, והוא אומר לאשתו, ואת, כאילו, מה איתך? ואמרה, אמן, מפר את שלה. ושלא קיים, אדם יכול להפר את הנדר של אשתו. אמר, תנורא אומר, שאם הוא לא אמר בלשון של שאלה, לא אמר, הרי אני נזיר, ואת גם כן. והיא אמרה, אמן. אז הוא לא יכול להפר, נחלקו בזה. אם היא אמרה רין נזירה, והיא שואלת אותו, ואתה, ואמר אמן, אין לא יכול להפר, כי האמן שלו זה גם קיום על הנדר שלה, וגם קבלת נזירות שלו בעצמו. כל זה מדובר, יתיב ריש לוקש כמדע רבי יהודה נשיא אביתיב וכאמר, והוא שהדפיסו כולם בתוך כדי דיבור אחד לשני. אז זה נקרא הדפסה. עד כאן, דף חוף.